תדעו לכם דבר אחד, אנחנו נמצאים בדור של אחרית הימים. בקרוב המשיח יגיע, בין בנרצה בין בלא נרצה. איך ייתכן שיהודי לא ירצה משיח? יהודי שאינו שומר מצוות והוא חכם, האיום הכי גדול בשבילו זה ביאת משיח. הוא צריך לשבת ולקרוא תהילים כל יום שמשיח לא יבוא. ואני לא מגזים ולא צוחק. למה? כי ברגע שהמשיח יבוא, הוא בשנייה יעלה מן העולם, הוא ימחק לנצח נצחים. יהודי שרוצה להיות יהודי צדיק, חייב להיות איש אמת. חותמו של הקדוש ברוך הוא היא האמת. צריכים להבין רבותיי, התורה זה לא הפקרות, זה לא צחוק. זה לא חיים נחמן ביאליק, בא לך תשמע בקולו, לא בא לך צפצף עליו, זה לא עובד ככה. כאן כל מילה כאן זה דברי אלוקים חיים. ויבואו, עוד מעט יבוא עלינו ימים של גוג ומגוג, הנביא זכריה, זכריה י"ד, תקראו מה כתוב שם. הוא מתאר מלחמה ביולוגית, מלחמה אטומית. הנביא כתב את זה בדור שלא היו אקדחים, היו חץ וקשת, חרבות וכידונים. היום הכל מוחשי, הנביא כתב לך שני שליש מהעולם יקרתו ברגע. מדובר על 5 מיליארד איש ברגע, בדקות. הגאון מווילנה אמר תוך 9 דקות הכל ייגמר. והוא גם כן אמר את זה בדור שלא היו אקדחים ורק חרבות וחץ וקשת, לפני 250 שנה. זאת אומרת, היהדות היא ברורה לחלוטין. היא תהיה גוג ומגוג, העולם יתואר מכל הרשעים, מכל שונאי השם, מכל האפיקורסים, מכל הפילוסופים בגרוש, מכל השפינוזה וחבריהם למיניהם, מכל אלה שמקימים דפים באינטרנט ונלחמים נגד התורה ונגד חז"ל. כל אלה ינוקו מן העולם, בין והם מעוניינים, בין ולא, אף אחד לא ישאל אותם. השאלה מה יהיה איתנו? כי השליש שישאר גם כן לא יישאר עד הסוף. תהיה תקופת סינון. ככה כתוב מפורש, תקראו בנביא, אתם לא צריכים להאמין לי. תפתחו זכריה י"ד בתנ"ך ותתחילו לקרוא. כל העולם יקום על ישראל. כולם יבקשו את ירושלים. לא אין לנו ברירה, נכנע להם. אחרי שנושפל עד הפעם, ככה כתוב, ויהיו טרגדיות נוראיות, אז תתחיל הגאולה. ואז פתאום תשמע סופר בהר הזיתים, רעידת אדמה, משיח יורד מההר, מים פורצים, שיטפון בכל האזור שם של הכותל. אז תתחיל הגאולה. והקדוש ברוך הוא נפרע מכל האנטישמים שעינו אותנו אלפי שנה, ערבים ונוצרים וכל שאר העולם, כל מי שתמך בצורה פיזית, כל מי שתמך בצורה כספית, כלכלית, כל מי שתמך במאמרים, בדיבורים, כל אנשי האום, כל שונאי ישראל למיניהם ישלמו את המחיר, כולל כל הבוגדים היהודים, כולל כל הליברלים, כולל כל אנשי השמאל שכל מאווייהם הוא להשמיד אותנו מבחינה רוחנית ומבחינה פיזית. הם אפילו לא מרגישים מה שהם עושים. הם מחזקים את האויב מתוכנו שלאט לאט נמוטט אותנו לגרמים. כל אלה לצערי הרב, צר לי עליהם, אני אומר לכם את האמת, אני לא מאחל אף אחד רע. אבל זו העבירה שתורה אומרת, הקדוש ברוך הוא ינקה את כל אלה שהכעיסו אותו מן העולם. השאלה אם אנחנו נהיה בצד של אלה שגרמו להשם נחת רוח, או שנהיה חס ושלום בצד השלילי. ואם נהיה רגל פה רגל שם, כן? רגל פה רגל שם, הקדוש ברוך הוא ייתן לנו תקופה שהאמצע יצטרך להסתנן, או לפה או לשם. אין יותר מסורתי, מסורתי, כל יום חותך מצווה אחרת. שתדע דבר אחד, שכל תענוגות העולם הזה, של כל האנשים ביחד, מבריאת העולם ועד סופו, כולם ביחד, לא ישבו לשעה אחת של השכר שלך אם תהיה צדיק בעולם הבא. זה תדע.
ותדע שהתענוג הוא תענוג צרוף מהקדוש ברוך הוא שאין מילים שיכולות לתאר אותו. זה מספיק. מה אתה צריך לדעת יותר מזה? מה, אתה לא סומך על השם? מה, הקדוש ברוך הוא חבר כנסת שמבטיח א' ועושה ב' תמיד אחרי הבחירות? מה אתה דואג? מה אתה מפחד שהקדוש ברוך הוא חס וחלילה שקרן שמבטיח א' וגומל לכאלו שמגיע להם טוב וגומל להם רע? חס ושלום. הרי אחד העיקרים של היהדות לא להיות כפוי טובה. אין לך שנוא על הקדוש ברוך הוא יותר מכפוי טובה ומגאוותן. שני השנואים ביותר. מה שיציל את האדם מתקופת גוג ומגוג, הגמרא אומרת, והנביאים, אם יש בידו תורה וגמילות חסדים. בלי ניאופים, בלי שקרים, בלי רמאויות, בלי עמדת פנים, בלי להיות פוליטיקאי עלוב, בלי כל הגנבות ובלי כל העושק, ובלי להמלל אנשים, ובלי לדבר לשון הרע כל הזמן, וללכלך לאנשים ולהרוס להם את החיים, ובלי להתעלל באשתך ובילדים שלך ובמשפחה שלך ולכפור בהורים שלך. יש רשימה, מה אתה חושב? אתה תקבל כרטיס והמשיח ינשק אותך על הצוואר או על המצח בזכות זה שנשקת מזוזה? באיזה דמיונות אתה חי? רבותיי, לא לשכוח מה אני אומר לכם, זה לא אני, בבקשה. שלא תגידו אני אמרתי. אני לא מן דאמר פה בכלל. אני לא סמכות. שהשם נתן את התורה בהר סיני, הוא לא התייעץ איתי. הוא לא קרא לי לשבת במועצת החכמים בבית דין של מעלה, ביום שהוא נתן למשה את התורה. גם משה, כידוע לי, עד כמה שזכור אליי, לא שלח לי אימייל להתייעץ עם דעתי. אם מחלל שבת מגיע לו סקילה או לא מגיע לו. אם כך וכך מותר או כך וכך אסור, אף אחד לא התייעץ איתי. אני בסך הכל קריין, קריין, קורא לכם פסוקים, מסביר לכם מה התורה שבעל פה אומרת על הדברים האלה, מה התורה שבכתב, מה הזוהר, הקבלה. אתה רוצה לקבל, בבקשה, הרווחת, השתנה לפני שיהיה מאוחר. Don't miss the train. אתה עלול להפסיד את הכל בסוף. אני אומר לכם, אנחנו נכנסים עכשיו לתקופה הזאת, אנחנו כבר באחרית הימים. אנחנו מעל 20 שנה כבר בתקופת אחרית הימים, מה שנקרא end of days באנגלית, סוף הימים. אוטוטו זה עלול לקרות. ברגע שזה יתחיל, אחרי שמגיע משיח, אין מקבלים גרים ולא יקבלו יותר בעלי תשובה, כי אין יותר בחירה. וכשכבר יבוא משיח ותהיה תחיית המתים והקדוש ברוך הוא ינקה כל הרשעים מן העולם, כל אלה שישארו, הדבר ראשון שירגישו שינוי בעולם, שהקדוש ברוך הוא שוחט את השטן ומבטל את הכוח שלו. אין יותר יצר הרע, אין תאוות, אין רצון לגנוב, אין רצון לרחל, אין רצון להיות אלים, אין רצון להתגאות. כולם יהיו שפלים, ענבים, אנשים טובים, מעדנים מצויים כאפר. אין לאדם תאוות נשים, אין לו תאוות אוכל, לא יוולדו יותר ילדים, אף אחד לא ימות יותר. מגיעים למדרגה של אדם הראשון לפני החטא. זה מה שנקרא לתקן עולם במלכות שדי, שהעולם יתוקן ויחזור למצב שהאדם הראשון לפני שחטא נכנס אליו היצר הרע. אבל אמרתי לכם, ואני חוזר שוב, תחשבו רק על המציאות הזאת שפתאום דוד המלך יקום, משה רבנו, אהרון הכהן, ואנחנו הפרושים הקטנים עם נזכה להיות צדיקים ונעשה את רצון השם ונעשה תשובה אמיתית, כי תשובה היא מחפרת על הכל. אין דבר העומד בפני התשובה. כל מי שחזר בתשובה, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו, שכתוב ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו.